הופעה? כן. כן, טעם. מאוד. וואי, מה זה? וואי, וואי, מה זה? תראה. מה זה? תראה. מטבע זרם! בוא נסתכל. ילדים, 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 מה אתם עושים פה? מה את עושה? מה קרה זה? מה זה, שוקולד? לא. רגע. שו, תראה איזה יופי. מה זה אמיתי? לא יודע. זה זהב אמיתי? מה? איפה מצאתם את זה? כאן. אני רוצה שאתם תחפרו את כל החול פה, אולי יש עוד זהב. אבל לפני זה, זה מזכיר לי סיפור. וואו, איזה סיפור זהב. הסיפור שלנו מספר על יהודי פשוט חוטב עצים. זאת הייתה פרנסתו. אבל הוא לא סתם היה חוטב עצים. איי, באיזה אמונה, או באיזה שמחה. הוא עשה את זה יום יום. תוך כדי שהוא אומר תהילים, הוא מודה לשם על כל צעד וצעד. בוקר אחד, הילדים קמו וראו את אבא לומד תורה. הוא לא יצא לעבודה. אז אומר פה הגמורי, שולם, שולם, מה שלומכם? אבא, למה לא יצאת לעבודה? למה לא הלכתי לעבודה? כי הבוקר היה משהו מיוחד. אני קפצתי על הסוס ונחתתי על האדמה. נכנסתי לעגלה ופתאום מצאתי את עצמי על הבלטה. אין סוס ואין עגלה? מה זאת אומרת? אין סוס ואין עגלה, ילדים. אבא, יש לנו רק כזה אחד כבר, כיכר אחד של לחם. זה אני משאיר לעצמי. גזל! זה ראשי תיבות, גם זו לטובה. הכל לטובה, וזה תיקון. ואנחנו צריכים להמשיך לשמוח, והשם יעזור. כי איפה שיש עצבות, יש שומעה. ואיפה שיש שמחה, יש קדושה. בעזרת השם צריך להתעלות. מה, אנחנו קישוט על סוכה? נתלהם על העץ? לא, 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 לא קישוט ולא עץ, אלא להתעלות. נכון שהעץ הרע עכשיו אומר להיות בדיכאון ועצוב, אבל צריך להתעלות, לשמוח בכל מצב. לכן ילדים, יש לי הפתעה. קניתי לכם ספרים חדשים, ואנחנו נלמד תורה בשמחה. איי, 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 אומרת הגמרא. האם בשבת, אם אני רואה אש בשבת, אני רואה אש בשבת, מותר לי לכבות את זה? אם יש נזק. או אם יש נזק? איזה נזק? שאנשים נשרפים. אם אנשים נשרפים? מותר לכבות את האש. באותו זמן שהאבא למד תורה בשמחה עם הילדים, הגנב שגנב את הסוס הלך אל המחצבה ומילא את העגלה בכל מהמחצבה. לפתע הוא הרגיש שמש מוזר עלה על העגלה, משהו קשה. מיד הוא חפר בתוך החול וגילה אוצר זהב. הוא היה בטוח שגם נפל בדרך מטבעות, אך אז לפתע פתאום פטרח, המון חול נפל וחוזקה. הוא מת במקום. הסוס חיכה, כשהוא ראה ש אף אחד לא מגיע, פשוט חזר לביתו, ליהודי חוטב העצים. אז אומרת הגמרא, שמה זה? סוכמה הקלה נפצועי! אולי! יש! הקלה! אבא, זה שאלה אותה. אני לא מאמין! הסוס שלי! אבא, העגלה מלאה חול! נכון! זה מפריע מאוד. תעשו לי טובה, תורידו את החול, כי היום זה יום חול, אני צריך ללכת לעבוד. תורידו את החול ותחזרו לפה. שטוב, עכשיו, אני לא מאמין. כן, תורידו שמה, תוריד. לא לשחק, להוריד, להוריד. אבא, תראה מוצאנו. בעגלה. תראה בעגלה. תפתח את זה, אולי. קודם כל, לא לגלות לאף אחד.
ילדים. זה לא מזל, זה לא פוקס. אתם יודעים מה זה? מה? אנחנו עשינו את זה. הבעל שם טוב אמר שמשהו רע קורה חס ושלום, אפשר להפוך את זה לטובה. אם מאמינים באמונה שלמה שהכל עם הקדוש ברוך הוא, הכל לטובה. אפשר להפוך את הרע לטוב, וזה מה שקרה. קרה לנו משהו לא טוב, אבל בגלל שהאמרנו שהכל לטובה, השם הפך את זה לטובה, אבל אנחנו רואים את זה בעיניים שלנו. ילדים, אתם רואים מה זה כוח של אמונה? להאמין שהכל לטובה? הופ!